וכיצד הם מסבירים באופוזיציה את העובדה שרק 37 חברי כנסת נשארו להצבעה על חוק ההמלצות שכל כך התנגדו לו? שלום לחבר הכנסת איתן כבל. שלום וברכה. איך אתה מסביר שהאופוזיציה עשתה חיים קלים לקואליציה אתמול בחוק ההמלצות? תראי, זה לא שהיא עשתה חיים קלים. אני מודה שנכשלנו אתמול בהתנהלות ובאופן שבה פעלנו. וזה חייב להשתנות, ואני בטוח שאנחנו נשנה את האופן שבו התנהלנו. הרי ברור שהוא היה רוב לקואליציה, אין כאן שאלה, אבל זאת לא שאלה של רוב, זו שאלה ערכית כאן. ובשאלה הערכית הזו, באופן שבו התמודדנו, נכשלנו. העובדה שלא גייסנו את כל החברים ואמרנו לכולם, לא משנה איפה אתם נמצאים, אתם מגיעים. דרך אגב, הייתי אתמול באילת, והגעתי במיוחד. כדי להשתתף. אתה אמנם הגעת, אבל 17 חברי כנסת מהאופוזיציה נעדרו ודאגו לעצמם לקיזוז. אתה מאוחזב מהם באופן אישי? לא, זה לא אין כאן שאלה של מאוחזב באופן אישי. אני לא לוקח את זה למקום האישי, וגם לא צריך לקחת את זה למקום האישי. זה מקום שמראה לנו שאנחנו חייבים להתעשת. דרך אגב, גם כשהייתי יושב ראש סיעה יותר מפעם אחת, וגם בכנסת הנוכחית, אני חוזר ומדבר על הצורך בנראות, החשיבות של הנראות, החשיבות של הנראות, שגם אם אתה, הרי אין לנו את היכולת בתקופה הזו להפיל את הממשלה, או הסיכוי שלנו לגנוב הצבעה כזו או אחרת, היא ממש נדירה. לכן לפחות הנוחות שלנו יש לה משמעות, ובזה אני אומר חד משמעית לחבריי ולי, נכשלנו. בעבר הרחוק דרך אגב, כשהייתה רק מחשבה שאולי יש הצבעה סביב נושא כל כך מרכזי, כל כך חשוב, כי מנקודת המבט שלי זה חוק מושחת. וסביב החוק המושחת הזה היינו צריכים לבוא ולצעוק בכל רם והכי חזק שאפשר. ולא עשינו את זה, כי לא כולם הגיעו, והפער היה, לעומת זאת, ראית בקואליציה התגייסות, לעומת זאת באופוזיציה לא הייתה התגייסות. כפי שגם אמרתי לך דנה, בעבר היה עוצר יציאות, מנעו מאנשים לנסוע לחול, החזירו אנשים או חקים מחוץ לארץ, והעניין הזה חייב לחזור. הנקודה ברורה. חבר הכנסת כבל, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה לכם.